אנשים מתלוננים על חינוך במדינה, המראה בבית שלהם כנראה ונשברה. מגיל קטן הבנתי שאם לא תהיה גיבור קראו לך אישה או איזה סנגור. נמאס מריבים גם הכללות שבכבישים, אל תצאו מהר אלה הם בטח זוג שישים. המשפחה האבודה, השכנה עם הילדה שעזבה בגיל צעיר את המשפחה ונעלמה. אז מתי הסיפור פה ישתנה? ניתן כבוד ונחבק חזק מאוד את השונה. סביב שולחן שישי נקדש את המשפחה, נגיד תודה לאלוהים על מתנה גדולה. ואולי הגס יעבור, תלמד שבחיים לומדים מכל דבר שחור. אולי עוד נשנה, אתה תקום ותתעלה על החיים שלך. כל בוקר עבודה, מחשבות הרסניות, הוא נזכר בילד ששכח מהצרות. הילד שהייתי בלי שום דאגות, היום אני בוגר, בוגר של מלחמות. אז מתי הסיפור פה ישתנה? ניתן כבוד ונחבק חזק מאוד את השונה. סביב שולחן שישי נקדש את המשפחה, נגיד תודה לאלוהים על מתנה גדולה. ואולי הכעס יעבור, תלמד שבחיים לומדים מכל דבר שחור. ואולי עוד נשנה, אתה תקום ותתעלה על החיים שלך. מתי הסיפור פה ישתנה? ניתן כבוד ונחבק חזק את השונה. סביב שולחן שישי נקדש את המשפחה, נגיד תודה לאלוהים על מתנה גדולה. ואולי הכעס יעבור, תלמד שבחיים לומדים מכל דבר שחור. ואולי עוד נשנה, אתה תקום ותתעלה על החיים שלך.